קיבלתי טיפול אצל אורן ואני מרוצה מאוד וברוך השם כאבי גב שלי השתפרו מאוד מאוד לעומת שהיה לי פעם תאונה ועכשיו אני לא מרגיש, מרגיש טוב את הרגליים ואני הולך בסדר ומשתדל, אני מקווה שיהיה עוד יותר טוב. מה עשית בחיים? מה התחום שלך? התחום שלי אני מנהל עבודה בנמל אשדוד. שיהיה לך רק טוב בחיים ואני מבקש ממך את האישור גם לשים אותך איתי בכל מקום שימצא לנכון, אוקיי? אוקיי. תודה רבה לך.